חזרנו. איך תוכלו להקטין את התשלומים שלכם למס הכנסה? לקראת סוף השנה יש לא מעט הטבות מס שאפשר לנצל לשכירים ולעצמאים. איך עושים את זה? אופיר רייכמן עם המדריך. סיום השנה האזרחית הוא גם סיום שנת המס, וזה גם בדיוק הזמן לבדוק אם ניצלתם את כל הטבות המס שאתם זכאים להם במהלך השנה, הטבות ששוות הרבה מאוד כסף. העצמאים יכלו עד היום לבחור אם לחסוך בתוכניות לטווח ארוך, כמו קרן פנסיה או ביטוחי מנהלים, אבל כבר מהשנה הבאה המצב משתנה וגם הם יחויבו להתחיל להפקיד לחיסכון פנסיוני. אם אתם מעוניינים להתחיל להפקיד כבר השנה, כדאי שתדעו, ההפקדות הללו מוכרות לצורכי מס בשיעור של 16% מההפקדות, עד לתקרת שכר חודשי של 15,600 שקלים. כך לדוגמה, עצמאי בן 35 שיפקיד מהשכר המקסימלי יענה מהטבות מס חודשיות של יותר מ-1,000 שקלים, שהצטברו עד הפרישה לסכום של 780,000 שקלים. ניצול הטבות המס לקופה הפנסיונית על ידי העצמאי בעצם מזכה אותו בהחזרי מס משמעותיים ביותר וגם מספקת לו מקורות לחיסכון לגיל פרישה. אבל לא רק עצמאים, גם השכירים מקבלים הטבות מס בעבור החיסכון הפנסיוני. מי שמפריש באופן עצמאי לקופת גמל, קרן פנסיה או ביטוח מנהלים יוכל ליהנות מזיכוי מס בשיעור של 35% מההפקדות. אם בשנה החולפת עברתם עבודה או שיניתם את מצבכם התעסוקתי, כדאי לבדוק האם אתם יכולים להשלים את מכסת ההפקדות לתוכנית ולנצל את יתרת הטבות המס. גם על חיסכון לטווח קצר יותר, כמו קרן השתלמות, ניתן לקבל זיכוי משמעותי. עצמאי שיפקיד לקרן השתלמות 7% מההכנסה השנתית יוכל ליהנות מזיכוי במס בהתחשבנות השנתית הכוללת. אם יש לכם פקדונות או השקעות בשוק ההון, תאלצו לשלם מס רווחי הון, אבל חשוב שתדעו, ניתן לקזז את הרווחים בהשקעה אחת מול הפסדים שספגתם בהשקעה אחרת. בקשו מהבנק טופס 867 בו מפורטים הרווחים וההפסדים מניירות הערך, הגישו באמצעות רואה חשבון או באופן עצמאי את הבקשה לרשות המיסים. נכון, מדובר בלא מעט טרחה או כאבי ראש, אבל בשורה התחתונה יש לכם אפשרות לחסוך ואפילו להרוויח הרבה מאוד כסף.